לכם, שבוע טוב, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ערב טוב בני ציפר. ערב טוב. ערב טוב דורון כהן. ערב טוב. עורך ספרותי של הארץ, עורך מעריב. משורר. מה הייתי אומר עליך חוץ מעורך ספרותי? מספיק עורך ספרותי. תן עוד משהו לנצח. עוד, כותב סיפורי מסעות. כותב סיפורי מסעות. נכון, חזרת מאלבניה. רק סגור. נכון. דורון, דווקא אני רוצה להתחיל איתך, הבת של עמוס עוז. לא יודע לכמה להיכנס לזה, לא הכנו ציוצים על זה, אבל בכל אופן, הבת שלו מאשימה אותו, אני אגיד את זה בקצרה, בהתעללות. היא מוציאה ספר חדש, מה אתה אומר על זה? כן, אני קיבלתי היום מייל מהוצאת הספרים בבוקר, האמת שלא כך האמנתי למה שראיתי, חשבתי שזה עוד פייק שהגיע אליי ממקור לא ידוע, אבל כשראיתי שזה חתומה על ההודעה הזאת, תוצאה רצינית, זמורה ביטן, כולל השמות שאני מכיר, אז הבנתי שזה רציני, והעלינו את זה לאתר. תשמע, קודם כל, צריך להיות בני אדם, לא לרקוד על אדם, ולא להתארס. אתה רואה שאנחנו לא רוקדים, אתה רואה, אני הכי סולידי שיש. זה דבר אחד, אבל למרות זאת, אפשר שתי הערות. זה כן מסקרן, וזה כן מרים סימן שאלה, כי עמוס עוז הציג את עצמו כאדם מאוד מאוד נאור, אדם מאוד מאוד ערכי, ולכן נאה דורש, נאה מקיים. אתה יודע, אני מתאפק לא לשחרר הקיצה, כי תמיד שהיה אונס בקפריסין, השאירו את זה את נתניהו, אני לא אומר שאונס, אבל כנראה שלא צריך כיבוש כדי לפעמים להתנהג לא כל כך יפה. אני חושב שזה מצדיק את המשפט שאמר דוסטויבסקי, שמאוד קל לאהוב את כל האנושות. פחות קל לאהוב בן אדם. אבל מאוד קשה לאהוב אדם אחד. וזה בדיוק מה שסובלת, סבלה כנראה, גליה עוז, שהוא לא אהב אותה. היא הרגישה לפחות שהוא לא אוהב אותה ושהוא לא רוצה אותה. תראה, זה קורה במשפחות הכי טובות, כמו שאומרים, אבל כשאתה שם את עצמך על במה של מטיף, וסמל מצפון, וסרקור, מגדלור. אגב, השמאל מבקר אותם, דורון? לא. השמאל מדבר? כי אני מרגיש שתיקה. אני מרגיש שתיקה, גם כן. שתיקה, יש כמה מילים. לא אומרים, הוא מת, אז למה עושים את זה? אבל כשגנדי... נכון. שמח שבני פה, כי יש יצירה מאוד מאוד גדולה מהמאה ה-19, של אוסקר ויילד, תמונתו של דוריאן גריי, שאין יום שאני לא נזכר ביצירה הזאת, בגלל האנשים בטוויטר, וגם הסיפור של עמוס עוז, זה מזכיר לי את היצירה הזאת, זה אדם... תגיד בכמה מילים למספר הצופים המועט שלא קרה את תמונתו של דוריאן גריי. אדם שחלומו היה להישאר צעיר ויפה, ולכן הוא קיבל את משאלתו ונשאר צעיר ויפה, אבל התמונה שלו בתוך החדר, ככל שהוא שיחק אותה יפה, הפכה ליותר מכוערת, ויש המון המון אנשים שמשחקים אותה יפים ונאורים, אבל ככל שהם עושים את זה בפנים, הם מכוערים. שוב הדאבל סטנדרט. אם מי שצריך, אז חופרים לעבר, כי זה נורמה. אם עמוס עוז היה ימני, ולא היה... מה היה קורה פה? כמו שאני אמרתי, הנשיא השבט הלבן, אז היו כבר, מה זה שם? אתה רואה מה עשו לגרוסמן כשהוא ציית שהוא בעד ממשלת אחדות, פתאום הספרים שלו לא טובים, זה טירוף. זה טירוף, זה תסמין של קאט. בואו נעבור לסרטון שהסיר את הרשת, הסרטון של בן גביר. מעניין לשמוע מה דעתכם, לא תיאמנו כלום. בואו נראו את הסרטון ותגידו לי עד כמה זה מוגזם או לגיטימי בבחירות. קדימה מוסי. בני ציפר, תגובותך. קודם כל, אז אין שום דבר לא לגיטימי
בסרטון הזה. כל הצעקות שגילו, זה עושה משהו, הוא מתקיף אותם על זה שהם נאצים כביכול, וזה, אין לזה שחר, כי הוא פשוט מצטט, או עושה צחוק מכל הזלזול שלהם בשואה. גם התמונה של היטלר שם, עכשיו, היא בעניין? התמונה של היטלר, כלומר, כי זה כאילו בצחוקים. אגב, הוא כבר הספיק להתנצל על זה קצת. בסדר. על היטלר. אז זהו, בדיוק. עכשיו, הצעד, כלומר, זה חרב פיפיות, כי ברגע שהוא צוחק על אנשים שעושים מזלזלים בשואה, אבל הוא מעלה כביכול שלהם, אז הוא גם עושה זילות של השואה. זאת אומרת, אנחנו למדנו, כשהעורך לשעבר שלנו, זלמן גרשום שוקן היה בחיים, הוא אמר, לא מתעסקים עם השואה. שואה זה טבו, אל תתעסקו בזה, כן, אז כנראה שהממשיך שלו, עמוס פחות חשב את זה. אנחנו רואים כל מיני סיפורים ותגובות של היפצים עצמה עם אריאנה, ואני רוצה לשאול אותך דורון כהן, נסה להסביר לי, למה כשמעומדת מספר 7 מפלגת העבודה, מספרת כמה היא שמחה, שהיא לא עמדה ביום הזיכרון לשואה, בין איזה זילות שואה, כמה היא חוגגת על זה והיא שמחה, כל האנשים האלה שהזדעזעו הם לא דיברו מילה, ואיתמר בן גביר שבעיניי הוא עשה את הסרטון הזה כדי לראות את הפרדוקס, אותי מחרימים ואותה לא מחרימים. תראה, קודם כל, אני לא אהבתי את הפסקה האחרונה של הסרטון הזה, זה היה מיותר. לפעמים שאתה, גם בני יודע את זה כמבקר שירה, לפעמים עוד שורה הורסת את כל השיר. כן. מה הייתה השורה שלא אהבת? השורה של היטלר. כן. ותראה, מה שהכי מציס אותי, וזה, אם יורשה לי, בעיתון הארץ, שבני עובד שם, שהשואה והיטלר מאוד מאוד נוכחים שם במאמרים. מככבים. ואני לא אוהב את זה, ולכן אני, כמו שאמרתי לך מקודם, נאה דורש, נאה מקיים, לא צריך להגיע לשם. אין סיבה להגיע לשם, לא מימין ולא משמאל. כי ברגע, תראה, ברגע שאתה... למה זה? אבל לא, בוא נדבר לעומק. לא, להגיע כן, אבל אם אתה בדיון רציני, זאת אומרת שאתה אומר... כן, ברור. אם זה אתה בדיון... בני, אני לא יודע כמה אתה יכול. בני, שאלה, שנייה, אתה יכול, תענה מה שאתה רוצה. מה האובססיה של כותבים בעיתון הארץ להשוות אותנו פה חדשות לבקרים... אותנו, לנאצים. לא, אני שואל אותך, מה דעתך? זה לא הארץ, זה לא הארץ. זה כן הארץ. אני אגיד, בוא נספר לך. אין עיתון שמאפשר את זה חוץ מהארץ. אימא שלי הייתה רופאה בקופת חולים. כל פעם שהיה תור ליד החדר שלה, אז היו דופקים לה בדלת והיו אומרים, מה זה פה, היה תור כמו באושוויץ. לא, בדיחות שואה זה בסדר. העניין הוא שאנשים משתמשים בהיטלר ובאושוויץ על כל צעד... ולא בארץ באופן מיוחד בני ציפר? ולאו דווקא בארץ. לא, אבל תראה, כאן זה חמור. לא, עושים את זה גם מכל הכיוונים. לא צריך, צריך לעשות איזשהו דבר. להגיד עד כאן ודי, נכון. אבל זה לא יקרה, כי כל הזמן זה בא... כן, אבל יש הבדל בין לעשות את זה לבין להשוות אנשים להיטלר ולנאצים, שראינו את זה בהפגנה של האנטי-חיסונים שהשוו את נתניהו ל... לי פה בתל אביב קוראים לי נאצים באופן קבוע. רק שאתה משווה מישהו להיטלר, אם זה רבין, אני רוצה להיות אגון לשני הצדדים, אם זה רבין ואם זה נתניהו, מה אתה אומר בעצם? אתה אומר שדמו של האיש הזה מותר. למה? כי את היטלר ניסו לרצוח, ואנשים שניסו לרצוח אותו, הם שמם רשום באותיות של זהב בהיסטוריה. היסטוריה האנושית, הם נחשבים כגיבורים. לכן ברגע שאתה אומר על בן אדם שהוא היטלר, אז אמרת היטלר רגע דון אישור להתיר את דמו. בוא נראה תמונה, בוא נראה עוד תמונה ותגידו לי אם זה כן לגיטימי. זה משהו מטורקיה, משהו יותר קרוב, קמפיין של מרץ, נתניהו מושווה לארדואן. טוב, הטורקיה זה אני. כן, אז אתה בני ציפר, מה אתה אומר? תשמעו, קודם כל יש בזה כפול, הפוך על הפוך, עיוות ברור. ככה. קודם כל, אנחנו לא טורקיה, כי ארדואן הוא לא... זאת אומרת, אי אפשר בכלל להשוות, כי הוא שם מכניס עיתונאים לכלא, לפעמים רוצחים שם אנשים שהם לא מסתדרים עם המשטר. יש שם דברים איומים שקורים, למרות ששוב, יחסית לטורקיה, ארדואן הוא לא איזה עריץ נוראי כמו בצפון קוריאה. בסדר. הם אף פעם לא הייתה שם דמוקרטיה, אז הוא אחד משורה. הם עושים לנתניהו מה שהימין העזוי והקיצוני עשה לרבין. וזה האסון הכי גדול שלהם. אתה יודע מה ההבדל? שם זה ימין קיצוני והזוי, ופה זה כל המחנה. בדיוק, עכשיו... כל המחנה, השוואות לנאצים, זיהוי תהליכים. וזה הטענה מספר אחת שלי למחנה השמאל שהייתי שייך לו. אתם הפכתם להיות כמו הימין הכי עזוי לפני רצח רבין. ככה אתם מתנהגים. כן. וזה לא עובר. בואו נראה דוגמה, יאיר לפיד, כאילו לא עבר שום זמן. הוא עדיין מרגיש פה כנראה ההגמון. בואו נראה מה יאיר לפיד אומר. מי קורא? בני קדימה. אוקיי. עדכון קצר. כן. עדכון קצר לשותף הקואליציון החביב של
נפתלי בנט. בוא נראה, זה הקטע מהעיתון. יאיר לפיד טלפון השבוע לאחד... יאיר לפיד טלפון השבוע לאחד מראשי חב"ד. אם תתמכו במפלגה של סמוטריץ' ובן גביר, אני ארדוף אתכם, אמר. נגמר הסיפור על חנוכיות בכל צומת בחנוכה ובתי חב"ד בכל העולם. נגמר הסיפור שלכם על אהבת ישראל. אוקיי, זה זה, ואז אנחנו רואים את הדבר הבא. בוא נראה את הציוץ של שמחה רוטמן, אם אפשר. ותחשבו בינתיים מה דעתכם על ה... בבקשה, בני. עדכון קצר לשותף הקואליציוני החביב של נפתלי בנט. בתי חב"ד בעולם, כמו גם החנוכיות, היו לפניך וישארו אחריך. כמה חסר מודעות אתה כשאתה מאיים ברדיפה על תנועה שהסתכלה ללנין וסטלין בלבן של העין ויצאה מחייכת בשירת... דידן. דידן. דידן זה אנחנו, דידן זה אנחנו... אוקיי, דידן ננצח. נצח, כן. נצח, אתה צריך לאיים כדי שיתמכו בך, תחשוב איפה טעית. כן, חבר'ה, מי שרוצה להגיב על זה, או לגיטימי. קודם כל, תראה, הכל לגיטימי, ואפשר לדון, ואני מבין שגם לפיד יתנצל. אם אני לא טועה, אני לא זוכר כל כך, הוא יתנצל. אבל תשים לב, הוא יתנצל, ולעזר שטרן המשיך אותו, וגם הוא אמר דברים דומים. אתה צריך טלסקופ, מיקרוסקופ, את... לוויין החלל, לא יודע מה, כדי למצוא את זה שמה בסוף הטור של ברנע בשורות האחרונות, ואני שואל, ועדיין. ואני שואל, איזה כותרת זה מקבל אם מישהו אחר היה אומר את הדברים האלה? ואני, תשמע, אני לא אוהב את זה, אני לא אוהב את חוסר ההגינות הזאת. אני לא, זה גם העניין הוא לא מעניין אותי, לא ימין ולא שמאל. אני רוצה להזכיר שיאיר לפיד כתב אחרי ההתנתקות, הוא אמר שציבור גדול מאוד היה בכאב לב גדול. הוא אמר, לא עשינו את זה כדי להביא שלום, עשינו את זה כדי להראות לכם. כלומר, יאיר לפיד בסוף, שגדלנו באותו רחוב אגב, יד אליהו, בסוף השנאה שלו הבסיסית, גם למתנחלים, לסרוגים, ועכשיו פתאום לחב"ד, תקן אותי בני, אולי אני מגזים, אבל היא קופצת החוצה. אני אומר, המחאי. כאילו, כאילו הוא כן היה מחבק את החרדים ואת החבדניקים ואת המתנחלים, אז הימין לא היה מגיע לשלטון, הוא היה מגיע לשלטון. העניין הוא שהוא לא חכם. כי אם אתה חכם, אתה לפני בחירות, מטומטם, סליחה שאני אומר. שום סליחה, אנחנו פה, זה דמוקרטיה. לך, במקום ליצור נתק בינך ובין הדתיים, אז תתחרב אליהם, לפחות למרית עין. אבל אין לו השכל הזה של פוליטיקאי. הוא היה מאז בכותל כמה פעמים והתפלל לעיני מצלמות, לא? כן, אבל הוא עושה כל מיני שטויות. בני, חב"ד זה חוכמה בינה ודעת? רצית להגיד שאין לו חב"ד. אין לו חוכמה. אין לו חב"ד ואין לו דעת. כי מה שאתה אומר שלפיד כתב בזמן ההתנתקות, זה היה המיינסטרים של העיתונות באותה תקופה. אף אחד לא אמר שזו דעה יוצאת דופן. נכון. ולכן זה מה שאני מנסה להגיד כל הזמן. אבל האנשים האלה בסוף... לא, דור, אני אגיד בעיה עם מה שקוראים. דור, אני אגיד לך מה הנקודה. שנייה, חושבים שזו עיתונות מיינסטרימית, והיא לא. תן לי להעמיק איתך אם אפשר. בכיף. אבל האנשים האלה מדברים על אחדות ישראל, והם טוענים שנתניהו מסית ומפלג. איך אתה יכול ביד אחד, מר לפיד, לדבר על אחדות ישראל וביד שנייה לאיים פה על קבוצות שלמות? אני באמת לא מבין את זה. אני אין לי הסבר לדבר הזה. טוב, אבא שלו, בקיצור, אבא שלו קצת מתהפך בקברו, לפי דעתי. אתה חושב? כן, כן. אמנם אבא שלו היה נגד החרדים הזה, אבל חב"ד, לפחות איך שזה מצטייר בציבור, חב"ד זה לא החרדים האלה שהם נגד המדינה. זה אנשים שיש בתי חב"ד בכל העולם, אנשים שמקרבים אליהם, צעירים, חילונים, כדתיים והכל. זאת אומרת, הדבר הזה היה שטות. מה שהוא אמר היה שטות מבחינה פוליטית, מבחינה אנושית, מכל הבחינות ש... בואו נעבור לפינת החיסונים שלנו, כי בכל אופן התוכנית הזאת מנסה לעודד אתכם לצאת להתחסן ולא לסכן את עצמכם ואת כולנו. בואו נראה מה עושים אנשים במקומות אחרים במסע שלהם כדי לזכות ולהתחסן. בבקשה. An investigation is now underway after health officials say two women dressed up as seniors showed up to the convention center on Wednesday to get their second dose of the vaccine. Deputies say 44-year-old Olga Monroy Ramirez and 34-year-old Martha Vivian Monroy arrived to the site with birth dates that did not match, though their names did match the registration. Dr. Raul Pino with the health department believes the women may have gotten away with getting the vaccine the first time, and that's something they are trying to figure out. So part of the findings that we have to do is, were they really vaccinated by us? When, who vaccinated, what happened, what day, what time, to try to figure out if there are any holes, loopholes in that process. And Dr. Pino says they've already had to ramp up security here at the convention center and have to install cameras after they've caught people loitering around. חזרתם אלינו, דור, מה שראינו פה זה שתי נשים בארצות הברית מתחפשות כדי לזכות לקבל כנראה את החיסון השני. הם צריכו להתחסן חיסון ראשון בהונאה,
ומתחפשות לאנשים, נשים תבורות כדי להתחסן. תסביר לי מה קורה במדינה שלנו, שיש לאנשים פה משהו שכמעט אין בכזאת צורה, כמעט בשום מקום בעולם, ופה חבר'ה יושבים על הדשא ותוחים ולא הולכים להתחסן. למה? תשמע, קודם כל יש פה שני דברים. דבר אחד, שזו פשוט קאט. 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 עכשיו, מה המאפיינים של קאט? שהיא מוכנה למסור את חייה בשם האמונות שלה. ואתה רואה, יש את המקרה היום של הגיס של הבחורה שנפטרה בהיריון, שהוא מספר שהוא שכנע אותה לא להתחסן. עכשיו, תשמע, זה עולה בחיי האדם, זה טירוף. זה טירוף, והוא כותב את זאת. אתם באים ואומרים על הימין, שהימין פרימיטיבי, כי הימין רוצה למות למען מקומות קדושים. ואסור שיקרה דבר כזה, כי זה פרימיטיבי. אבל אתם שולחים אנשים למות על ערכים מטופשים, ערכים מטומטמים. מה ההבדל? אני לא מבין. כן, אני חושב שהטעות, אם הייתה טעות בדבר אצלנו, זה שלא נתנו את זה במסורה. אילו היו עושים כן. אותו מצב, לכאורה, היו קונים חיצוני, אבל היו נותנים את זה ככה, היו יוצרים את המתח הזה אצל הקהל, ואז הרבה יותר אנשים היו נוערים. ברגע שאתה מקבל משהו בחינם, בדיוק. מתנה, בלי הגבלה, אז אתה מזלזל. אם זה היה בשוק זה השחור. בואו נספיק את הציוץ האחרון כדי לתקתק את הקטע הפוליטי, בבקשה, רינה מצליח. המתנה שלא מפסיקה לאכזב, בואו נראה. בני, בבקשה. 160 היה מת אחד, מהערבים כל 140 היה מת אחד, במגזר הכללי כל 350, זאת אומרת שאם אנחנו היינו בלי המגזר הערבי והחרדי, מצבנו היה הרבה יותר טוב. מצבנו יותר טוב. כן, אוקיי, תסבירו לי, אני מנסה להבין איך מותר להגיד על המגזר החרדי והערבי, שאם היינו בלעדיהם, המצבנו היה הרבה יותר טוב. מהדורת חשוד, זה מהדורה מרכזית, ערוץ 12, הכל סבבה. תסביר לי דרום, פשוט אני לא מבין, מתי יש פוליטיקת זהויות, מתי לא, מתי מותר להגיד כאלה דברים, מתי אסור. לא הבנתי. תראה, אני הפסקתי להבין את זה מזמן. אני חשבתי בהתחלה שזה נובע מסיבות אידיאולוגיות, כל הדברים האלה, השנאה לנתניהו. נגיד שתראה, יש קאט משיחית, שכמו שאדם מחבד מאמין בביאת המשיח, הם מאמינים שברגע שישראל תיסוג לגבולות 67 תהיה אוטופיה, זה המשיח שלהם. אז אני מבין שהם התקפו את נתניהו על זה, שהוא לא מיישם את החזון המשיחי שלהם. אבל היום אנחנו רואים שגם אם נתניהו עכשיו ייסוג לגבולות 47, לים, דור, לים. וגדעון סער ונפתלי בנט יכבשו את עבר הירדן המזרחי ויספחו עוד 20 מיליון ערבים, הם יהיו בעד סער ובנט. אברמוביץ' ומצליח וכל, אני לא מבין, אני לא מנסה למצוא היגיון, רציונל, הגינות, אין. בוא אני אגיד לך, התשובה פשוטה, כמו שהיא אומרת שבלי ערבים חרדים יהיה מצבנו יותר טוב, בלי רינה מצליח מצבנו יהיה הרבה יותר טוב. לא בלי שהיא לא תהיה, אלא שהיא לא תופיע ולא תדבר את השטויות שלה האלה. בני, אפשר לקרוא ספר, אפשר לראות סרט. נכון. נכון, זה מה שאני אומר, בלי רינה מצליח, אני לא רואה את רינה מצליח. אני תמיד אומר, גם בספר שלי, תקפתי על זה המון, שאני באתי מבית מסורתי, והיה קרב בין השבת לבין התרבות המערבית. עכשיו, תשמע, זה היה קרב מאוד רציני. אני ויתרתי על השבת בשביל מוזיקה נהדרת, בשביל ספרים, בשביל תיאטרון, אז ויתרתי. אני לא הייתי מוותר בשביל רינה מצליח. נכון, לא מאוחר, דורון, לא מאוחר לחזור, תאמין לי שבת זה דבר כזה. בשביל שידורי, לא מאוחר, דורון. אני לא הייתי מוותר בשביל שידורי התעמולה הרדודים האלה. של אל ג'זירה, 12, תודה רבה, דורון כהן, עורך מעריב התותח. תמיד נעים לארח אותך. אתה נשאר איתי. בסדר. בפעם הבאה אתה צריך להביא לו פפיון. ברית הפפיונים. פעם הבאה תסדרו לי גם פפיון. זה אחריות של בני. דקה פרסומות, תחזרו אלינו. חזרתם עלינו, ועכשיו לפינה שלנו של חדשנות ופרשנות ביטחונית, חדשות ופרשנות ביטחונית. קובי פינקלר, הפרשן המצוין שלנו, ערב טוב. בואו נתחיל עם בשורה שבאה מכיוון הנגב, נבטים, כמובן. זהו, אנחנו... שתכם מרעננה. גם שכנים וגם ילידי אותה שנה. נכון. ואני את תל אביב. אה, ילד הקטן, 10 שנים מתחתנו. בוא, נסחפת, אמיתי? 10 שנים מתחתנו. כן? כן. כן? שיחקתם אותה שאתם עדיין מופיעים. חדשנות, אמרת, אז הנה ככה. בוא תספר לנו מה קרה בדרום, בשורה יחסית חיובית. נכון, הבעיה היא חצי חיובית. קודם כל התפסו שלושת ה... לא החשודים, אלא שלוש אלה שחדרו לבסיס חיל האוויר בנבטים.
אחד מהם מסתבר, אז כל הזמן דיברנו על כך, כולל אני, בעבולותיי, דיברנו על כך שמדובר רק בתושב הפזורה הבדואית, ובעוד שבח אחד שוהה בלתי חוקי ברשות הפלסטינאית. מסתבר שנהג מונית, תושב דימונה, הוא זה שארגן את כל הרעיון הזה. הוא רצה לגנוב מכונית מתושב דימונה, ולהעביר אותה לידי הרשות הפלסטינאית, כדי שהוא יקבל עליה כסף. בסופו של דבר, לקח נהג אחד, שבחניק, שלא יודע בדיוק לנהוג, ופרץ לתוך בסיס לבתים, התחבא שם. הוא רצה בסך הכל לגנוב רכב, הדליק את כל מדינת ישראל. הדליק את כל ה-F-35, וכל ה-F-35 לא הצליחו. תשמע, אולי הוא הציל אותנו, אולי הוא הציל אותנו מהפתעה, בשעה של מלחמה. אם נוריד את החיור, באמת, משהו רע מאוד קורה לצבא הגנה לישראל בשנה האחרונה, זה לא רק הסיפור של הפריצה לנבטים, כי כאן במקרה באמת מדובר בגניבה, צריך לבדוק את כל המהלך, כולל השינגים על זה. ושאלתי את השאלה הזאת כמה וכמה פעמים, איך יכול להיות שלא ירו בו, איך יכול להיות שלא פגעו בו, אבל זאת לא הנקודה רק, הנקודה איך יכול להיות שאנשים בתוך הבסיסים של צה"ל גונבים, ועם כל הדברים האלה מצליחים... בוא נעבור לסיפור שאני חייב להגיד שאני לא מצליח להבין אותו עד הסוף. מה זה הבחורה הזאת הולכת, חוצה בצפון רמת הגולן, הולכת אחרי האהבה שלה, התחתנה עם ערבי, הולכת אחריו, מה הולך פה? זה אמיתי הדבר הזה? קודם כל, לא הכל יכול, אני יכול לספר, כי יש דברים של הצנזורה. אתה יודע, 300 מטר מכאן זה הפנזורה. ממש 300 מטרים כאן. בינתיים 40 מטר קו אווירי, הצנזורה יושבת עליי כל הזמן, כולל בחודש האחרון. תגיד לנו מה אתה יכול לספר ואני אשתים לכם את המשך. אז תגיד חלק מלפי מקורות זרים. בחורה די תמוהה. היא אומרת שהיא חיה בעולם משלה. היא חיה בקרוון לבד באזור ים המלח. היא ברחה מההורים שלה, ההורים שלה מבוגרים. הייתה חרדית בעברה, חזרה בשאלה, ומאז היא אומרת, אני רוצה לחיות את החיים. גם אם אני אמות על פסגת הר בניו זילנד או בתאילנד, טוב לי ככה, כי לפחות ידעתי את החיים. והיא שואלת את עצמה בשאלות שאנחנו הכתבים מדברים עם בני משפחתה, נגדיר את זה בצורה כזאת נכונה, אם לא הייתי רואה מה שיש מעבר להר, לא הייתי יודעת מה שיש שם. ואז היא חוצה הלוך וחזור פעמיים, גם לירדן, גם לסוריה, וזה לא מסובך. היא חצה גם לירדן וחזרה? גם חזרה לירדן, גם חצה לירדן. תגידי, מישהו שומר פה על הגבולות שלנו? לכיוון הנגדי כן, לכיוון החיצוני לא. נכון, אומרים לי את זה בצהל, למרות שגם את זה הם יבדקו. אוקיי, בוא תספר לנו על העסקה הסודית. נכון, אני חושב שזה... והאם זה נכון שהרוסים מתנקמים בנו, שאנחנו בתחילת השנה... לא רצינו לקחת מהם חיסונים, אז הם אומרים, תשלמו עכשיו אתם על חיסונים. בסוג של אירוניה כזו, לא התנקמות, אבל סוגרים איתנו חשבון על זה, ואנחנו נממן חיסונים לסורים. אנחנו מממנים חיסונים בסדר גודל של $1,200,000, שזה סכום יחסית קטן, 5 מיליון שקלים. אבל הסיפור הגדול הוא שסוריה מאפשרת לנו, בתוך כדי כך, בשקט בשקט, גם לבצע פעולות בשטחה, מה שנקרא כל הזמן פעולות שאנחנו מדברים אותה על פי מקורות זרים. רגע, זאת אומרת, לפי הפעולות שלפי מקורות זרים, אם מחר חיל האוויר תוקף בסוריה, סוריה לא תירה עלינו. סוריה יכולה לראות עלינו. לפי מה שאתה אומר, היא מאפשרת. הרוסים מאפשרים לנו לנוע בחופשיות בתוך אדמת... זה כבר היה לפני זה. נכון, אבל עכשיו החידוש הגדול הוא שהם לא נתנו שום אישור שלהם, שום חייל שלהם לאייש את צוללות ה-S-300. ה-S-300 צוללות מאוד מפחידות את חיל האוויר הישראלי, מאוד מאיימות על כל המנגנון של המזרח התיכון, וברגע שהרוסים... למרות שבינינו, בוא. הכל זה בוא, נכון. אתה יודע למה אני מתכוון בוא. אני חושב שימות המשיח הגיעו, בזכות אותה בחורה, לא. למה ימות המשיח? שאנחנו נותנים חיסונים לסוריה. לא, לא בזכות אותה בחורה. אבל איך מבקרים את זה? אבל למה החברים שלך מסוריה מבקרים את זה? מה? אחרי כל הפגישות האלה עם פוטין, מי צלצל לביבי לדבר איתו? ביידן. פתאום. דיברו שעה. זה ממש כמו איזה מישהו שמקנה שאתה נהיה חבר. אבל צריך לקחת את זה בפרופורציה. בסדר, בכל אופן זה יצא ככה. כך יצא, אתה אומר. יצא טוב. אבל למה החברים בספורט שלך כועסים שנותנים חיסונים לסוריה, זה לא בסדר תמורת כסף, אבל לעזה תפתחו, תיתנו את הכל לפנינו, תסביר לי. נו, למה? כי הבנתי. אם גנץ היה נותן את החיסונים, אז הכל היה טוב. גם היום נכנסו 20,000 חיסונים לעזה, אבל באמת ידע של ישראל לא במעל הזה. הפעם זה כסף של איחוד האמירויות, הוא עבר דרך מצרים, הוא עבר דרך מחסום רפיח. מה הולכים לעשות לבחורה הזאת? להכניס אותה לכלא, אבל קודם כל להבין את כל האפשרויות שגרמו לה, כמו ששאלת. צהל הגדול בודק את עצמו. נכון שזה קל מאוד לעבור במעברי החרמון, במעברי קונטרה, במעברים שלה של מורדות החרמונות של שמס, אבל בסופו של דבר אירוע שלא בסדר, לא תקין. תשמע, כוכבי, אהבתי את זה שהוא נידב אלפי חיילים לעזור, לנקות. תכף נדבר על האסון האקולוגי פה בישראל, עם הזפת שמחיירת החופים. 150 מיליון שקל. כן, וזה באמת גועל נפש יפה מאוד. מצד שני,
זה לא תפקידם של החיילים. לא, בוא נשמור גם קודם על בסיסי צהל, במיוחד בבסיס נבטים. אבל זה נשמע יפה, ומסתלם יפה, ונראה יפה, ולכן... חבים, אני חייב לצאת לפרסומות. אני חייב לצאת לפרסומות. קובי פינקלר, תודה. תודה רבה לך. רוצה לפרסומות, תכף נדבר פה עם מומחה, שנראה יותר צעיר ממני, למרות שאנחנו כמעט באותו גיל, על האסון האקולוגי הזה. זה לא מקובל עליי, מרסלו. וקוראים לו מרסלו. דקה ותחזרו אלינו. חזרתם עלינו, ועכשיו אנחנו ננסה להבין מה הקשר, או מה עלול להיות, בין האסון האקולוגי המגיל, כמו כל מי שראה את חופי ישראל ראה, זה גועל נפש, כל הזפת והדלק הזה, אין מה לעשות, לבין חיזוק ועידוק הקשרים מהאיחוד האמירויות. ערב טוב לך, פרופסור מרסלו שטרנברג, אקולוג, בית ספר... למדעי הצמח, ואבטחת מזון, אוניברסיטת תל אביב. הצלחתי חצי. נו, בסדר. הצלחתי חצי. תודה שהזמנתם. טוב, כמה אתה מזועזע מאחד עד מאה, מהסיפור הזה? 150. כי מה? פשוט זה יכול להיות האסון האקולוגי שאנחנו חווים עכשיו על החופים בארץ, יכול להיות רק פרומו לדבר קודם כל מה נגיד מה קרה? קרה שספינה שעברה דרך 50 קילומטר מחוף הים של ישראל זרקה, בעצם אנחנו לא יודעים בדיוק מה עשתה, אבל כמות מאוד גדולה של כמה טונות של דלק. ספינה אחת יכולה לטנף את כל החוף של ישראל. ספינה אחת של מעל 50 קילומטר מחוף הים ישראל, הזרימות של הים... בגלל הסערה. בגלל הסערה, אבל הזרימות הן תמיד מדרום לצפון. כן. והם יכולים, הם מביאים את כל החומר שיכול להגיע לחופים שלנו. תתקן אותי, שנים כבר לא קרה כזה דבר. הרבה שנים לא קרה, למזלנו. נכון. אבל זה יכול לקרות כל עוד. מה האיומים המרכזיים? האסדות, הנפט? תחשוב גם כבאמת של אירוע פלילי טרוריסטית, שספינה משחררת לא בזדון, כמויות מאוד גדולות של דלק. מה יקרה? איפה ההתכנות של מדינת ישראל לאסון כזה? מה אתה מצפה? אתה ראש הממשלה, מה אתה עושה? אני מצפה שיהיה חוק, בעצם ב-2008 כבר הכינו את התוכניות, ואף פעם לא יישמו. שמה? משרד הגנת הסביבה, יש לה ביד, לכאורה, חוק שמגינה על החופים של מדינת ישראל. איך? לא הבנתי איך. זה אתה מחוץ למים הכלכליים, ספינה עברה ושחררה מטען גדול של שמן. מה אתה עושה? אבל צריך לבנות מערכת התראה. מערכת התראה שיכול לזהות פוטנציאל. יש כזה דבר מערכת התראה? קיימים אחרות התראות, כן, במקומות אחרים בעולם כן. אבל יש אסונות, אני זוכר בצרפת, בחוף האטלנטי של צרפת, אני זוכר. היו המון אסונות כאלה. היו. ועדיין משלמים את המחיר האקולוגי. כן. כמה עולה מערכת התראה כזאת? אני לא יודע בדיוק כמה התראה, אבל איזה התראה הזאת? מקבלים תגמולים. התראה שיש קטן שמן גדול, שעלול להתקרב לחופי ישראל. מה עושים איתו? היה תרגיל. מה עושה? אתה יודע שקטן שמן מתקדם. שואל שאלה טובה. אתה שולח ספינות בשביל למנוע את ההגעה של אותן גלי של דלק. אפשר לדחוף אותו? לדחוף אותו, להגן אותו. לדחוף אותו, לשאוף אותו, לנסות לטפל בו ולא לתת לו להגיע. עכשיו למה אתה אומר שחידוש קצא"א, קו צינור הנפט אילת אשקלון או אשדוד, למה הוא מסוכן מהבחינה הזאת של אקולוגיה וניקיון החופים שחשוב לכולנו כמובן? בכל אירוע שבו יש תנועה של ספינות דלק תמיד יש דליפות, אין כזה דבר שבכלל אין דליפות. אנחנו יש לנו מערכת מאוד ייחודית ורגישה מאוד באילת, כל השינויות האלמוגים, אנחנו מדברים על כמויות מאוד גדולות של ספינות, מעל 50 ספינות שיכולו להגיע. אבל תראה מרסלו, אנחנו מקבלים דלק בספינות, ובכל אופן בשנים האחרונות לא היה כזה אירוע. אנחנו מקבלים יחסית הרבה מעט, אנחנו מקבלים מעט מאילת, בכלל כמעט. כל הדלק מגיע מדרך ים התיכון. הצינור של קצא"א הוא יחסית אז רדוק. אתה פחות לפגיעה באילת? אני מפחד מאוד, כולנו מפחדים. וגם באשדוד עלול להיות. באשדוד גם כן, אבל אין כזה דבר שאין דליפות בכמויות מאוד גדולות של מכלים מאוד גדולים של דלק. אין כזה דבר. ואנחנו מדברים על מערכת מאוד מאוד רגישה באילת. בני צפיר יגיד לך שצריך איזון בין הצרכים. זהו, יש הקדמה, אתה לא... אבל לא, מצד שני, היית בחוף, שמע, בני, זה מגיב, זה נורא. לא, בוא נחשוב, המערכת המים, המים התיכון היום, הוא הברז שלנו. ממנו אנחנו שותים את המים. נכון. 50% של המים. מה קורה עם זיהום של המים בים התיכון? איך אנחנו יכולים... איזה ציון אתה נותן למדינת ישראל בשמירה על הניקיון החופים שלה ושמירה על המאזן האקולוגי? במיוחד עם הים התיכון, שאני אומר לכם, יש שנים שאני שוחה בים ואני שוחה בתוך ניילונים, בני,
תקשיב, זה מחריד. כן, אז בני, זה מחריד, אין מה לעשות, זה מחריד. התמונות מעברים בעד עצמם. החוסר הערכות וחוסר תיאום של הממשלה בין המשרדים השונים שהם האחראים לנושא של שמירת על חופים בים. מה, אתה עושה את זה פוליטי עכשיו? אתה טוען שהממשלה אשמה בזה? לא, אומרת של חוסר תיאום, בונית, על חוסר תיאום. כן, יש כישלון פוליטי, יש כישלון ממשלתי בנושא הזה. לא רק משרד הגנת סביבה שיש לה תקציבים זהומים, זה המשרד שיש לו פשוט נותנים... מה הדבר הכי חשוב לסיום? מערכת התראה? באמת מעניין אותי, כי באמת זה כואב לראות כזה דבר. מערכת התראה, מערכת של טיפול של הזיהום, השקעות בטיפול. עכשיו אוספים את כל הזפת הזאת, כן? אבל עכשיו צריך לטפל בה. לא יודעים איך לטפל בה. בני, מה אתה אומר? האמת, אני מה להגיד, אני הייתי מזועזע לראות את הצבים האלה שלוקחים, שמלאים... תלך לחוף, זה הכל מלא כתמסת אצלנו. אבל מצד שני, התפעלתי מהאנשים שהתנדבו ושאירו את החוק. זה לא אנשים, זה לא הממשלה, זה מדינה שצריכה לטפל בזה. מרסלו שטיין, פרופסור מרסלו שטיינברג, אקולוג מבית ספר הצומח, מדעי הצמח, והבטחת מזון. יש עוד משהו? הכל בסדר. תראו, הוא נראה צעיר, פרופסור, יאללה, מדהים. זה בזכות האקולוגיה. יאללה, תודה רבה לך, חזק מאוד, תודה. זה חשוב גם. דקה פרסומות, תחזרו אלינו. חזרתם אלינו, ועכשיו בני ציפר, אנחנו עוברים בטיסה ישירה לטוניס, כי מתברר שבטוניס, נגיד את זה ככה, השלטון מכביד את ידו, והיהודים שם נמצאים בסכנה הולכת וגדלה, וכמו שאתה יודע, אמא שלי באה מטוניס, וכשקראתי את הידיעה הזאת, גם בגלל זה, וגם כמובן כי יהודים מחיים נמצאים בסכנה בעולם, שווה לשים על זה פוקוס, כי לדעתי די מתעלמים מזה. ערב טוב לדוקטור אדי כהן מזרחן. ערב טוב. לא, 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 אני לא מתעלם מזה. אני מבטיח לך לא לתעלם. בסדר, אדי, אתה שומע אותי? כן, כן, שומע אותך. אדי? כן, אני שומע אותך. אוקיי, בוא תספר את הסיפור. מה קרה בתוניס עם שינוי הרחובות? מה קרה שבעיניך מעיד על החמרה ביחס של השלטונות ליהודים? טוב, זה קרה לפני פחות משנתיים. קייס סעיד, איש האחים המוסלמים, או מזוהה עם האחים המוסלמים, נבחר לנשיא טוניס. הסלוגון של הבחירות שלו, או העימות הטלוויזיוני שלו, אמר, אני נגד ישראל, נגד נורמליזציה. ממש ככה, זה הכרטיס כניסה שלו לפוליטיקה הטוניסאית. לפני חודש הייתה לו התבטאות, פליטת פה אומרים, אמר שהיהודים גנבים, ממש ככה אמר את זה. לפני שלושה שבועות שינו את השמות של השכונות. יש שכונה בג'רבה שקוראים לה אלחר אל כבירה, שכונה הגדולה, הוסיפו את השם ריאד, וכנ"ל שכונה אחרת. כלומר, יש, שמו את השם, שם שמאפיין את המוסלמים בתוך השכונת היהודים כדי לפגוע ביהודים. לפני שבועיים, אז השלט שאנחנו רואים כאן, ראש העיר, שהוא מזוהה גם תנועת אחים המוסלמים, הציב שלט שהקוץ בירת פלסטין כדי לפגוע ברגשותיהם של היהודים, וזה ממש בכניסה של שכונת היהודים. עכשיו, הממשל הקודם היה טוב עם היהודים. היה רנה טרבולסי, שר טוניסאי, ממוצע יהודי, כן, כשר התיירות. בטוניס יש היפוך של מגמה. מעולם המשטר לא היה אנטי-יהודי, מעולם. דווקא אחד המדינות שהכי יש סובלנות למען, בעד היהודים. כיום זה מחמיר. אדי. כן. אדי, השאלה היא, אנחנו מבינים שזה מחמיר, וזה באמת מדליק נורות אדומות. אני מבין שגם ביום שישי היה הערה עכשיו, ממש הערה מקרה תקיפה, מקרה אנטישמי נגד אחד היהודים בטוניס. אני אשאל אותך, אדי, למה? מה קרה שם? למה דווקא בטוניס הולכת ההפך מכל העולם הערבי כמעט? כי זה מחלחל מלמטה. הממסד נותן לגיטימציה. יש נשיא לא רק אנטישמי, אנטי-יהודי, אנטי-ישראלי, אנטי-ציוני, וזה מחלחל לראש העיר, וראש העיר מביא את זה לפעילים, לצעירים. ביום שישי היה אירוע מזעזע, אני מנוע מלספר, אני הבטחתי לו, לא אתן שמות, אבל שוטר תקף צעיר יהודי, ועדיין זה יש משפט, יש משטרה, יש עורך דין, אני לא רוצה לדבר על זה להוסיף, אבל היה אירוע חמור מאוד, וצריכים
להתעורר, לא רק אנחנו, אלא היהודים בעולם, ולהפסיק את הנשיא הזה, ולהעמיד אותו במקומו. דוקטור רדי כהן, תודה רבה לך, ותמשיך להתקן אותנו, נושא מאוד מאוד חשוב. תודה רבה שהשכלת אותנו. בהחלט, תודה. כן, אני חושב מילה? שזה מוכיח שהרצל צדק. המקום היחיד שבו היהודים צריכים לחיות נכון, הוא מדינת. אבל עד אז אנחנו נדע גם ליהודי תמיס. כל עוד אנטישמיות היא מחלה חשוכת מרפא, זה אמר הרצל, והוא צדק, היא מחלה חשוכת מרפא. ועכשיו נעבור למוריה זלצר וולשטיין, מומחית לתקשורת. נכון, דוקטורנטית לתקשורת. דוקטורנטית לתקשורת, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב. תודי שחם לך פה, נכון? חם לי, נעים לי, ובכלל מעודד אותי שהתלבשתם לכבודי ושמתם פפיונים. רק לכבודך. בני אמר לי, אתה לא יודע מי מגיע היום, אתה חייב להתלבש יפה. טוב, איתך אנחנו הולכים לדבר על התו הירוק. אני עצבנית. אני כועסת. זהבי עצבני. אני כועסת. למה את כועסת? עד שיש לנו תו ירוק, הלכתי, התחסנתי, חיכיתי שבועיים, הילדים שלי הגדולים מחוסנים, בעלי מחוסן, כל המשפחה המורחבת מחוסנת, ואז מה קורה? התו הירוק לא כולל רק את הפריבילגיות, הוא לא כולל את מכוני, אני יכולה עם התו הירוק להיכנס רק למכוני כושר ולבריכות שחייה, אבל הוא לא מקנה שום פריבילגיה במערכת החינוך. מה זה אומר? חשבתי שתגידי גם בקניונים. גם בקניונים. אם אני הולכת לקניון ומציגה את התו הירוק, המוכר לא חייב להתחסן. ידוע? ידוע. אז מה עשינו בזה? בעל אולם, עכשיו, הלך, טיפח, עשה, אנשי העסקים הקטנים, מסעדות, באה עכשיו מלצרית, היא לא חייבת להתחסן. מערכת החינוך זה נקודה מאוד חזקה. מה את מציעה בעצם? שכל מי שמתחסן, הוא והמשפחה שלו מחוסנים, יוכלו לשלוח את הילד לבית ספר, ומי שלא מחוסן, שישאר בבית, זה מה שאת אומרת? לא. אני אומרת שילכו להיבדק. מי שלא מחוסן, ששולח ילד לא מחוסן לבית ספר, כל יומיים בדיקה. אגב, גם מי שמחוסן ששולח ילד לבית ספר, צריך פעם בשבוע. אני לא יודע מה רגע, אבל מה זה בדיקה? אבל רגע, שנייה, בני, שנייה. מורה, הבדיקה הרי היא עוד לאותו רגע נכונה, אז מה זה שיהיה? מה זה לאותו רגע נכונה? הבדיקות עצמן הן לא מרפאות. הן לא מרפאות, אבל עדיין, אני בתור אמא שולחת את הילד שלי בכיתה א', אז תגידי שהתחסנו, הוא אומר, הוא צודק. אי אפשר לכפות עליהם את החיסון. לא ניכנס לזה. השיח ברשתות, אני דוקטורנטית לרשתות חברתיות, השיח ברשתות הוא נגד הכפייה בכוח ללכת ולהתחסן, אבל הוא לא נגד הסנקציות. מותר לי להתגונן, אז לכן אני לא מסכים איתך. רגע, שנייה, בני. אני אומר, אתה לא רוצה להתחסן, תישאר עם הילדים שלך בבית. נכון. זה מה שאני אומר, בני, סליחה שקטעתי. לא, אז זהו, זה בעייתי מבחינה משפטית וכל מיני דברים. אני חושב שהדרך היחידה היא באמת להגביר את הסנקציות. כי אם אי אפשר לכפות על אנשים אחרים עם זריקה, וגם הבדיקות, לפי דעתי, מה זה הבדיקות? כאילו, זה בודק לאותו שנייה. כל מערכת הביולוגית זה בדיחה. לא, אבל גם הבדיקות אסור לחייב אותם. נכון, וגם זה. אני חושב שצריך להפעיל לחץ חברתי. רק לחץ חברתי יכול לעזור. בסדר, אבל זה לא מספיק. שהוא לא חוקי, אלא משהו שהוא מחוץ לחוק. קודם כל, יש לי גם פתרון לחץ חברתי. כן. למה לא לקחת נתונים של משרד הבריאות ושל מערכת החינוך? הרי אסור להם לתת לנו רשימות שמיות מתחסן, אבל אחוזים. למה לא לפתח איזושהי אפליקציה שאני יכולה להיכנס בכל רגע נתון ולראות בבית ספר שלי כמה הצוות של מערכת החינוך מחוסן לעומת בתי ספר אחרים? ומה זה עוזר? רגע, שנייה, שמעון, מה זה עוזר? זה עוזר למנהלת, לתת לה כלים להתמודד. היא רואה שאצלה בבית ספר 20% מחוסנים, אבל היא רואה פתאום שכולם 80%. לא, אז גם מנסה להבין למה. אפשר לשאול שאלה? יאללה. אני מרשה. ברשתות החברתיות, תודה. האם את רואה שינוי ברשתות ממצב של נון-קונפורמיזם ומרד בחיסונים לאיזו התאזנות ויותר אנשים עכשיו כן רוצים להתחסן? לא. או אין שינוי? לא. אני לא רואה שינוי בעניין הזה שיותר רוצים להתחסן. אני רואה מאמץ מטעם הממשלה כן לעשות כל מיני... והוא לא מחלחל? לא מספיק עדיין, לפחות לפי השיח. אני חושב שבאמת העניין הוא תעמולה. אנשים מפחדים להתחסן, תעמולה, אבל חכמה. תעמולה חכמה. לגשת לאנשים באיזושהי דרך, למצוא את הדרך. אולי זו קאט. אולי זו קאט. בסדר, אבל גם קאט אפשר לגבור עליה. זה לא קאט? אני לא חושבת שזה קאט. אז מה זה? לא קאט? אנשים בעולם רבים כדי להתחסן. במדינת ישראל מציעים להם להתחסן? לא. נכון? למה? בגלל הפייק ניוז שהוא מאוד מאוד... את חושבת שבאמת אנשים מאמינים לפייק ניוז? כשמישהו מפחד, אז הבורות משתלטת. אם בורות משתלטת, אתה לא רוצה לקרוא, אתה לא רוצה לדעת, אתה לא רוצה לשמוע, הם לא נמצאים בשיח. בשיח נמצאים אנשים שאומרים, אני התחסנתי, אבל אל תכפו על השני להתחסן. את מכירה אנשים שלא רוצים להתחסן? אגב, רגע, שנייה, סיפור קטן. אני מכיר, אני מכיר. בטח.
שלא רוצים להתחסן. לא רוצים להתחסן. גם בבית הספר שהנכדים שלי הולכים. אז יש הורים שלא רוצים להתחסן. זה גורם למבוכה מאוד גדולה. זה פשוט... נכון. האמת, אישית, אני לא מכירה. אני כן יכולה להגיד לך שאני יודעת שיש מורים שלא התחסנו, והם לא מוכנים לחשוף... יש גם רופאים שלא התחסנו. את העובדה שהם לא התחסנו. אז אם אתם לא מתחסנים, קחו אחריות על המעשים שלכם. אז בטח את מעודדת את הבית כנסת של משה פייגלין, שאמר לו, אתה לא יכול להתפלל. כן, אני מעודדת. אני מעודדת את זה. סיפור אמיתי, אגב. אגב, ברשתות החברתיות, כל המתייפיפים משתמשים במילה סלקציה. מה? אתם עושים סלקציה? בוא נקרא את זה, מוריה, בבקשה תקראי. חזרתי עכשיו מבית הכנסת בלי להתפלל. נראה שיאלץ להתפלל לבד, לך תדע כמה זמן. לא, בשום אופן לא יארגן מניין ללא מחוסנים ולא אשתתף בו. לא אתן יד לסלקציה הבזויה והמתואבת הזו, ליצירת שני מעמדות. כשיהיה חשש קל שבקלים, שמישהו בבית פיתח תסמינים, שמישהו פיתח תסמינים, רצנו כולנו, עמדנו בתור שעות ונבדקנו. ברור שאיש לא רוצה להדביק אף אחד. אבל לא באחריות מדובר כאן, אלא בטירוף מערכות נורא. בונה, זה פופוליסטי, זה לייצר כותרות. מה זה שטויות האלה? הפוסט הוא יותר רחב, חתכנו את הפוסט הזה, כן? אגב, התגובות ברשת היו נגד הפוסט הזה. נגד הפוסט הזה. אז כנראה שהמצב יותר טוב. לכן אני אומרת, השיח הוא שפוי. לא הבנתי מה פייגלין רוצה, הוא רוצה לא להתחסן ולהמשיך. לא, הוא נגד הסנקציות. הוא לא אמר שהוא לא התחסן, אני לא יודעת אם הוא התחסן או לא. אני חושב שזה הולך לכיוון טוב. זה הולך לכיוון טוב. השיח הוא בריא. לאט לאט זה מתהדק סביב אותם אנשים, אותם סרבנים, לאט לאט זה מגיע אליהם, אבל יש עדיין המון המון צורך. צריכה לקום, כמו שכאן מציעים, שתקום איזה רשות להגנה על החופים, צריכה לקום רשות שתעשה תעמולה, ממש תעמולה. אולי נמנה אותך כאחראית לתעמולה. תעמולה ברשתות בכל מקום. עכשיו תקשיבו. אבל חייבת להיות עם פפיון. ברור, למה לא? אני עכשיו עם גולף, כי כפו פה. תקשיבו רגע. משפט לסיום, קרל מתחמם על הקווים, ואני כבר שומע אותו בוטש ברגל. הוא רוצה שאני אבוא גם לשם, אני לא יכולה. אני פה לשימון, אני נאמנה לשימון. יפה מאוד, כל הכבוד לך. משפט לסיום של מוריה. אנחנו צריכים להגן על זלצר וולשטיין. למה כל הרכבת מסע? יש שם משפחה לבעלך, תלכי איתו. זלצר וולשטיין, אין מה לעשות, יש את השם נאורים. אני לא מתקדם. אנחנו צריכים להגן. אל תהרגו אותי. רגע, אני לא מתקדם מספיק. הוא קומר לי את האייטם. כן. אנחנו צריכים להגן על הילדים. ותקשיב, עכשיו יש בחירות, יש קמפיין בחירות. ביבי, עניינים, מנדטים. אם יהיה חס... ביבי קרא לכולם להציל. לא, אני מבינה. ראשי מפלגות אחרים בקרוב. אבל בסוף, השורה התחתונה, זה שאם חס וחלילה ילדים יחלו, אז אנחנו נהיה פה בבעיה, ואנחנו לא רוצים שזה יקרה, אנחנו רוצים שכולם יהיו בריאים. אחד. ושעם ישראל. תותחית. מוריה זלצר, וולשטיין. יו, אלוקים. וולשטיין. אלוקים. מה זה, מה זה וולשטיין? אני לא יודעת, אני זלצר במקור. לא, וולק זה ענן. וול זה צמר ושטיין זה... אר. שטיין זה צמר? ועכשיו, אחרי שהודענו למוריה מהענן. תודה רבה לך. בני ציפר, התותח, תודה רבה גם לך שהיית איתנו. אראל סגל ונווה דרומי, ערב טוב לכם. נווה למדה איתי. מה בישלתם לנו הערב? ערב טוב, דש, אנחנו נמסור דש, אנחנו שכונה, הכל בסדר, ערב טוב גם לך, שימון שימיק ריקליס ריקלין ריקלונוביץ'. אני מציע שתוסיף כמה שמות, יופך אותך יותר בחור רציני יותר, זה לא יעזור לך. ואהבתי את הפפיון, ותמסור דש, חם ונשיקה גם לבני, אנחנו ניקח מכאן את השידור. מסר. לך, איך אומרים, תעשה כל מיני דברים שאתם עושים הצעירים.